מתנדב במוזיאון נתניה ועוד כל מיני ועוד כל מיני, ואנחנו מגיעים לעניין שלנו, רחוב הרצל. כן. שאנחנו התחלנו כבר מזמן ונעשו כל מיני סיפורים ורוצים להמשיך עוד סיפורים גם איתך וגם עם משה ציפורי. משה ציפורי שהוא יושב פה, המומחה משה ציפורי, הוא האיש סיפורים, מה שנקרא איש סיפורים ויודע דבר. כן, האמת היא כדי לדבר על רחוב הרצל אמרתי לו זה לא ככה בשולחן בצורה, נקרא לזה אקדמית, זה ללכת ברחוב. מבית קפה למשנה. לא רק בית קפה, אלא הייתי שלשום, סיפרתי לו, הייתי ליד קניון עופר, קניון השרון. וכשירדתי מהקניון, קודם כל בקניון נזכרתי מיד מה היה שם. שוק של ערבים, של ערבים מומחלת, שם היה השוק. הלכתי קצת לכיוון מערב. אני לא זוכר. מצד, בטח שאתה לא זוכר. ואני זוכר שתחרי. אתה נולדת כבר, הערבים האלה ברחו לטולקרים. עכשיו, כשאני הלכתי טיפה 20-30 מטר מערבה, מצד שמאל יש מגרש חנייה ענק של מכוניות, מגרש חנייה ענקי, שם היה מפעל בשם בית חרושת לאור. קרח. עד שני. קרח אני זוכר. שם היה פרימן או פרימזון. אוקיי, נכון. או פרימן או פרימזון. עכשיו, בית חרושת הזה היה בית חרושת מאוד גדול לשימורים, שם גם אמא שלי עבדה. ולא רק אמא שלי, אלא גם הרבה נשים מנתניה עבדו שם קשה. אגב, וככה זה עזר להורים שלי לקנות מגרש, לבנות בית. בכל אופן, אותו בית חרושת פרימן היה שם. כן. אגב, מצד ימין, מה שאמרת, אבל מרחק של בערך 150-200 מטר, היה בית חרושת עליון, לאור. וזה אתה זוכר, אני מבין. זה אני לא זוכר. אני רק ידעתי, אני לא זוכר. אז מזלך, להגיד לך למה. זה היה בית חרושת מאוד גדול שהקים אותו יהודי איטלקי שבא מאיטליה, ובית חרושת הזה היה לאורות, והידוע היה בית חרושת לדבק. את הדבק אתה עושה מעצמות של בעלי חיים, אני אפילו לא יודע איזה בעלי חיים. והבית חרושת הזה, שהוא היה בית חרושת מאוד גדול, או שזה לי היה נראה ענק בגלל שהייתי ילד, היה מפיץ ריחות. הוא היה מסריח מאוד, כן. בדיוק. הריח היה כל כך גרוע, ממש. ועוד מפעל הדבק, אותו סיפור. הוא מסריח, לא? כשהיה רוח מזרחית, כל העיר הייתה מתכסה בענן של ריח. ריח נוראי. שני דברים על הבית חרושת. אחד זה שאבא שלי היה גפיר. שומר, כן. כן, אז היום הוא היה גפיר יחד עם אבא של אשתו, נמלה, על הגבעה שהיום נמצא שם קולנוע שרון. אז לא היה קולנוע שרון, הייתה גבעה הרבה יותר גדולה שגילפו אותה. אז בלילה, כדי להרוויח יותר כסף, אז הוא היה גם שומר שם, וכמעט שבע שם בלילה, לא עם כזה פרס, שלא ידעו ערבים, בעיקר נגד ערבים, ואני לא יודע כמה שעות שם בלילה, ככה מספר שנים. עכשיו, מה שעוד זכור לי, משהו מעניין, אנחנו היינו עושים מסיבות סלוניות. וברחוב שער העמק, בבניין של הררי, זה כנראה שער העמק 9 או משהו כזה, או 11, בקומה האחרונה למעלה, האדון חסון, שהיה ממפקדי האצ"ל בנתניה, גר שם בסחירות. שהיה לו מפעל יהלומים קטן, זה משהו אחר, אבל הוא גר שם בסחירות. והיינו בימי שישי, לפעמים, והיינו שם למכור. והיינו שם עובדים עם הבנות, אגב, השיא היה אז, בימים ההם, לכבות את האור ולרקוד צמוד. זה היה השיא. מעבר לזה, לא הלכו. ורקדנו, ופתאום מגיע ענן של ריח מבית חרושת עליון, שהיה 200 מטר משם, כל המסיבה התפרקה. כולם ברחו הביתה. מה אתה אומר? עד כדי זה היה בלתי נסבל, אה? ממש בלתי נסבל. אני אומר את זה בכל הרצינות, אני לא מגזים. לא מגזים אפילו בפסיק. וזה היה בית חרושת עליון. אגב, לפי התוכנית של נתניה בכלל, שהאדריכל, איך קוראים לו? הולידיי, תכנן את העיר. הולידיי, נכון, אני זוכר את השם. אז הוא תכנן שעד רחוב דיזנגוף יהיו בתי מלון, בתי קפה, בתי שעשועים, קיץ, ומדיזנגוף עד
רחוב, היום זה שדרות בנימין, יהיה אזור מסחרי, ומקום שנקרא היום שדרות בנימין ושדרות ויצמן, מזרחה, זה יהיה אזור התעשייה של נתניה, וכך היה. כך היה.